מה לעשות, אנחנו קשורים דרך הורמונים פה, אנחנו בכלא הורמונלי. מי שקשור לעולם המין, הוא פורח וחי. מי שיוצא מעולם המין ונהיה נזיר, חברים, מחבים לאור. אין צבעים, אין מה לעשות. אתם רוצים ליהנות מדברים רוחניים מאוד גבוהים, זה לא במימד הזה. זה אומר שאתם עוד לא בשלים לזה. ותאמינו לי, אני ניסיתי הכל. ניסיתי להיות נזירה, ניסיתי להיות חזירה, ניסיתי לבטל את המיניות שלי, ואחר כך נאלצתי להדליק אותה חזרה, כי אפשר חופשי למות. חופשי אפשר למות, אפשר להיכנס לדיכאון עמוק. לכן המסקנה שלי שצריך לעשות הכל במידה, וצריך צריך להיות באמת חכמה. צריך לדעת להיות חכמה, צריך לדעת להשתמש במיניות ובתשוקה כדי לשמר את הזוגיות, צריך לדעת להתרחק בזמן, צריך לדעת לא לישון כל הזמן באותה מיטה. אבל לגבי היגיינה, חברים, זה מעל הכל. אתם כן צריכים לדעת מה עושים לפני המין, איך מחטים את כל החורים, נכון, את צודקת נטע. צריך לדעת איך מחטים את כל החורים לפני ואחרי. במיוחד אנשים שלא נאמנים אחד לשנייה, ואנשים שיש להם מין מזדמן, או זוגיות שהם לא נאמנים, או מחפשים מהם אתגרים. אתם בסכנה מטורפת. ואם צריך עוד פעם, אני אזכיר לכם שוב פעם על כל המיקרוביוטים, מיקרורובוטים, וירוסים, ששימו לב, כמה שאתם יותר תגוונו ותשנו בני זוג, אתם תראו שאתם לא מזהים כבר את הפנים שלכם. יש לכם עיוות של פנים. יש מיקרופלורה שכשגבר יורד לאישה, שפוגעת בראייה ואתם מאבדים עיניים. צריך לחטא את הפה לפני, צריך לחטא את הפנים אחרי. ואני מדברת את זה בקורסים שלי. הקורסים שלי הם על היגיינה.